סובי, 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 סובי ממטרה. כמה מילים טובות על עודד. היה נעים לעבוד איתו כל השנים, חסר לנו מאוד. אנחנו מזכירים אותו, כל בוקר מזכירים את עודד. סך הכל היה בשבילנו בית ספר לחקלאות. כל מה שנוגע למזיקים וחומרי הדברה וזריות וכל העיבודים בזמן, למדנו ממנו כל הזמן. וזהו, והיום חסר לנו במערכת. סוביבי מים, את יריה בסתירה, אדמה תיתן פריה, בין גשם משמיים, גשם משמיים. לעודד, רציתי למסור לך דוח על מה שעשינו, מה שהספקנו לעשות עד היום. ראשית, אתה בטח מסתכל מלמעלה ואומר לעצמך שאתה בכלל לא צריך ערב כזה. בשביל מה זה נחוץ ועוד כמה אמרות שלך. אבל שתדע שאנחנו רוצים להביע תודה על מפעל חיים שלך. אמנם לך אולי לא היה משק גדול מאחורי הבית, אבל המשק האמיתי והעיקרי שלך הוא הגדש. כל ההתנהלות, מחשבה, השקעה, התייחסות כלשהי נבעה מעצם העניין שהגדש הוא בעצם כמו משק פרטי שלך. למרות שתמיד אמרת שלנהל עסק עם 60 מנהלים זה קצת מסובך. ובכן, סיימנו לאסוף את השקדים, לקלף ולפצח, התוצאות יותר טובות ממה שחשבנו. הסיטריה נקצרה, הבצל נאסף ואנחנו כבר בהכנות ל-2010. איתן פיקד על 3 חבר'ה שגזמו בצורה מקצועית את השקדים, מאוד הזכיר לי אותך בהתייחסות וכושר העבודה הרציני והגבוה שלו. לאחר מכן התחלנו להכין את השטחים לזריעת החיטה. כשסיימנו התחיל הגשם, ויש לי הרגשה שאתה בעצם שם לא מעט עוזר. וכמו שלימדת אותי, לאחר הגשם מדשנים, מקלטרים וזורעים. זרענו השנה כ-1,600 דונם חיטה, לפי התוכנית שהיית שותף לה. החיטה קיבלה בימים אלה את הטיפול נגד הסביעה, וגם בימים אלו סיימנו את הריסוס הסביעה ומונע נביטה בשקדים. פטרוזיליה גדלה, ואני מניח שתוך חודש נתחיל לקצור. אפונה נזרעה ונבטה, בקיצור, הרבה עבודה וסיפוק. הצוות הולך ומתחדש, מישקה יצטרף אלינו, וגם זה לאחר אישור שלך. צוקי ממשיך להשרות מצב רוח טוב על כולם, אמציה עדיין זקן השבט, ואלעד עומד להצטרף. רציתי למסור לך שאומנם החיים ממשיכים, אבל אתה ממש חסר לנו. אפילו בדברים הקטנים, התייעצויות, מה כן, מה לא לרסס, לאבד, לזרוע. חסרה לי אפילו התזוזה שלך על הכיסא, כדי להבין דבר מסוים שעלה על הפרק. בקיצור, אתה חסר פה לכולם, השארת פה המון ידע, אמרות, ציפורים ובדיחות שאנחנו נזכרים בהם כל הזמן. בשמנו תודה על שהייתה לנו ולי זכות לעבוד עם אדם כמוך, רון וצוות הגדש. 12 טון, אנחנו הורדנו ביום ראשון 12 טון של עגבניות, בפעם ראשונה ב-2000 שנות משכנו בגזר 12 טון ו12 טון של פלפל וצנון, 12 טון מלח על הפצעים של משקי הסביבה המתפקעים, ו12
12 טון ועוד שקית, כלומר 12 טון של שעועית. ו12 טון הבצל הראשון, ומכל עץ זית 12 טון, הם 12 טון, כן 12 טון, זה חלום כל משק בשיא החזון. 12 טון לא חשוב של מה, חסר קלבסה, תפוח אדמה. אותנו תקף מין פולמוס כזה, קוראים לנו שבט ה-12, זוהי מכת שמזיע לכל בשבת, ו12 טון מדונם אחד. במקום זה חלום כל משק בשיא החזון. 12 טון לא חשוב של מה, חסה קלבסה, תפוח אדמה. הו 12 טון, הו 12 טון, הו 12 טון. אחד ביתנו כי התחתן, 12 חבר'ה עומדים החן, מברכים את האלם בבני זכר, לא הרבה אך 12. כי בנים 12 זאת לא הגזמה, בשביל זוג שכזה זה הממוצע. כי אם תסתכלו בכלה אל נכון, אז יש לה 12 טון, ומיד כשנולד לו הבן הראשון, אז כולנו קונים לו חלילון. ואת השיר על 12 טון הוא כבר מנגן על 12 טון, אין 12 טון, כן 12 טון, זה חלום כל משק בשיא החזון. 12 טון לא חשוב של מה, חסה קלבסה, תפוח אדמה. עודד, חרוץ, נאמן, מסור, 1000 מילים לא יתארו את האיש הזה, אבל יש דבר חזק מהכל, זה מבחן המעשה. 50 שנה של פלחה משותפת, 40 שנה של גידולי שדה משותפים, ואף לא מושבניק אחד יצא מהמסגרת וחשב שהוא יכול לעשות זה יותר טוב מעודד. זה עודד. מה עוד מבקשים